אקשן. בוקר טוב לכולם. עכשיו אנחנו פה בשעה, עכשיו שעה 7:10, יוצאים לאימון חידוד. אם אני אסיים ב-30 הראשונים, זה או 30 או 40, זה יהיה יפה מאוד. כי כל רץ, הוא רץ. לא, זה פלאר, משהו כזה, כל החברה הכי טובים פה מתחרים איתנו. וזה לא יהיה קל. וזהו, אבל בתוך קבוצה אנחנו שואפים לסיים בחמישייה הראשונה. וגם החלק הישר הוא לא ישר, הוא רק בשיפוע או משהו כזה, וזה גועל נפש, זה גועל נפש, איך אפשר לרוץ ככה? באתי בראש, אבל סיימתי אותו טוב. מה אתה מסתיים? רגע. אז אם אני יכול להסתיים, יש שאלות. היינו יכולים לקרוא. אני בקרוב בגדול חשבתי שנסיים במקום בתוך קבוצה, במקום רביעי או חמישי, נתן לכיוון החמישי,